ובואו נתחיל. מעניינים. מי עובד פה עם NGRX? יש ידיים, איזה כיף. אז זה שיש למי לדבר היום. מי שלא מכיר, אני אלירן. אני מתמחה בעיקר באזורי ה-B2C, מפתח פרונט-אנד. מ-500 טק, סופי שבוע, עושה איזשהו פרויקט קצת כזה שנקרא פשבש. מה קרה פה? 500 טק, אז נור דיברה קצת על 500 טק, אתם מכירים אותנו, תבואו לאנגולר אפ, באמת שיהיה כיף. יש ספיקרים מהממים, רוב מהקורטים של אנגולר, מייק הרינגטון מהיוניק, יש חבר'ה תותחים, יצא לי לעבור קצת על ה-CFPs, נראה שהולך להיות כנס מטורף, ממליץ לכולכם כבר להתניע את התהליכים בחברות שלכם. פשבש זה איזה מוצר סופי שבוע שלי, שאני משתמש בו בעיקר למיטאפים והרצאות, הוא סורק לכם תקניות שעשיתם באי-קומרס, אז מי שלא מכיר יכול אחרי זה לבדוק, והוא ישמש אותנו גם היום בהרצאה שלנו על מטה רידוסרס. אבל לפני שבועיים השתחררה גרסה של NGRX 7, וקצת היה לי קשה להתעלם מזה, אז אנחנו נתחיל ממה חדש ב-NGRX 7, ואחרי זה נצלול למטה רידוסרס. אז נראה לי הדבר הכי חדש והכי מרענן והכי כיפי ב-NGRX, היה פה הרבה ידיים, לכמה זה שינה את החיים? מה? זהו? אני לא יודע מה איתכם, לי זה עשה את הסביבת עבודה הרבה יותר טובה, NGRX.io, אתר דוקימנטס חדש של NGRX, כולל דוקומנטציה מפורטת, והרבה מעבר לזה, בוא נגיד ככה, אז שווה לבדוק את זה. קצת breaking changes, off-type, אם עד עכשיו זה היה נסלח, אז מגרסה 7 זה כבר לא נסלח, זה הפך להיות pipeable operator, ואתם כבר לא יכולים לבוא ישר ולהשתמש בזה מבחוץ, אז כמו שאתם רואים, ככה זה היה פעם, ה-off-type היה מחוץ לפייפ, ועכשיו זה בתוך הפייפ, לא קריטי, אבל מבאס מאוד אם יש לכם הרבה מאוד אפקטים, ואתם צריכים קצת לעשות refactor לדבר הזה. Selector props, היום בסלקטור יש לנו props, צורך העניין בדוגמה הספציפית הזאת, אני יכול להעביר בכמה אני רוצה לעשות מולטיפליי. אני יכול לבוא ולייצר עכשיו סלקטורים ולהעביר להם משתנים, שזה מגניב, כי אז אתם לא צריכים לבוא ולייצר איזה מלא פונקציות של סלקטורים, מעבירים פשוט סלקטור אחד, משתנה, מגניב. טסטינג, הם שיפרו את כל חוויית הטסטינגים בעבודה עם NGRX, והם הביאו את Provide Mock Store, פשוט תזריקו אותו כפרוביידר לטסט בט שלכם, ואתם יכולים להעביר שם איזשהו אינישל סטייט, ואתם יכולים לבוא ולבדוק, ממש לכתוב טסטים על מוק, על סטייט מוק שאתם מגדירים אותו. לייף סייקל באפקט, אז יש שני לייף סייקלים חדשים באפקט, אחד זה אונינית והשני זה ב-on identify effect. ועוד כמה דברים קטנים, הם כאילו קטנים, אחד מהם הוא בעיניי ממש יוג', יש אדפטר חדש לאנטיטי, למי שעובד עם אנטיטי, יש אקשנים חדשים על הראוטר סטור מודול, למי שמשתמש במודול הזה, כמה משתמשים בראוטר סטור מודול? כמה מכם חוו את הבעיית ריקורסיה שהייתה בו? יפה. הם השאירו מאוד את ה-DevTools, ה-Redux DevTools, וזה בעיניי אולי אחד הדברים הכי מרעננים, הוא כבר די מוכן, הוא עדיין לא ריליז רשמי שלהם, NGRX Data, הוא צפוי לבוא ולהחליף בעצם את Entity, שווה לעקוב אחרי זה. יאללה, NGRX Meta Reducers. אז מה זה בעצם Meta Reducers? כמה עובדים פה עם Meta Reducers? מעניין? נו! ועדה. אז מה זה Meta Reducers? Meta Reducers זה בעצם אוקס בין האקשן לרידוסר. אם יש לנו את הפייפליין הקבוע שלנו ב-NGRX, אני לא הולך לדבר ממש על יסודות ה-NGRX, מי שלא מכיר, אז שווה אחרי זה עוד פעם לבוא ולעבור על זה, אבל תקלטו את הדברים עכשיו. אקשן רידוסר פייפליין, אפשר לבוא ולהיכנס באמצע, על ידי איזשהו middleware שאנחנו יכולים להזריק ל-NGRX. במילים אחרות, Meta Reducers הם Redux Middlewares, אוקיי? אז אם אנחנו מכירים את הפלואו, את הדאטה פלואו הרגיל שיש לנו קומפוננטה שבעצם מדברת, מוציאה אקשן מסוים, האקשן הזה מעדכן איזשהו סטור שהולך לרידוסר ומחזיר לנו New State, אז עכשיו
אנחנו יכולים להיכנס שלב בדרך עם מטה רידוסרס, והמטה רידוסר הזה בעצם יבוא ויחזיר לי סטייט חדש. איך זה עובד? מה ה-API בעצם? יש לנו מטה רידוסרס, זה בעצם פונקציה, בסדר? שמקבלת סטייט ואקשן, ופשוט מחזירה סטייט. מה זה מזכיר? רידוסר, בדיוק. פשוט middleware של רידוסר. אני מקבל רידוסר, אני מחזיר רידוסר. סבבה? זהו, נגמרה לי המצגת. מה קורה שנגמרת לי המצגת? כותבים קוד. אז אנחנו מדברים על איזשהו דמו אפ, תכף אני אראה לכם את הדמו אפ, נעבור על הקוד במאוד מאוד זריז, ואז נכתוב את המטה רידוסר הראשון שלנו, השני שלנו, ונתחכם את זה טיפה ויהיה כיף. אז מה יש לנו באפליקציה? יש לנו אפליקציה שכרגע שואבת נתונים מפשבש, אגב את הפייג' הראשון באמת מהאתר, מה אנשים קנו, גם לי זה היה קצת מוזר לראות כאילו את כל ה... צריך לחלק את המחירים ב-100, כן, סקוטש לא באמת עולה $400. כן, אז יש לנו את ה... כן, מישהו קנה פה גם איקס קינג, לא משנה. בקיצור, האפליקציה הזאת יש בה כל מיני אייטמים, היא מביאה אותם מסרוויס מסוים, סרוור ריקווסט, אוקיי, מציג לנו אותם על העמוד, ואנחנו יכולים לעשות add to cart, אנחנו מקבלים איזשהו חיווי של add to cart, ויש לנו cart page, אוקיי? האפליקציה הזאת עכשיו לא שורדת רפרשים. כשאני עושה רפרש, הכל נשמר בסטור הזמני שלי, עשיתי רפרש, הכל הלך לפח, נכון? אז... אנחנו, מה אנחנו הולכים לכתוב היום? אנחנו הולכים לכתוב איזשהו user preferences, שהוא יהיה meta reducer. כל מה שהוא יעשה, כל action של היוזר שלנו, אבל לא באמת כל action, כל action שמעניין אותנו אצל היוזר שלנו, אנחנו נשמור אצלנו בסטור, אוקיי? באיזשהו סטור אצלנו, ושנתחיל את האפליקציה, אנחנו נוכל לבוא ולעשות, בעצם שנעשה restart לאפליקציה, נוכל לבוא ולשאוב אותם מאיזשהו סרוויס או לוקל סטורג', פה יהיה לנו קל יותר לעשות את זה עם לוקל סטורג' ושלא נצטרך להרים איזשהו סרוויס שעושה לנו סייב וגט, נעבוד איתו ישירות, ואחרי זה גם קצת נתחכם את זה. אז בואו נסתכל טיפה על הקוד, יש לנו, אם אנחנו מסתכלים על ה-app component שלנו, אז הוא ריק. App component, כל משהו, יש לו ראוטינג, שהראוט שאתם רואים הראשון הוא פיד. מה שפיד עושה, ניגש לסטור, עושה בהתחלה dispatch ל-fetch feed, מקבל את הפיד ובסוף מציג את הפיד על app item, אוקיי? ואותו דבר הקארט. קארט, מה שהוא עושה, הולך לקארט, מביא אותו על ידי סלקטור של get shopping cart, ו... אם אנחנו נסתכל על, סליחה, cart html, אז יש לנו גם פה איזשהו ng4 על cart item async, ואנחנו מקבלים את הקארט. עד כאן פשוט. שאלות על הקוד עד כאן? כן, בטח. רק שלא נהיה עברי. יש? רואים יותר טוב? סבבה. בואו נתחיל לעבוד, בואו נכתוב את המטה רידוסר הראשון שלנו, ונראה לי שהכי קל לכתוב זה משהו כמו לוגר, נכון? אנחנו רוצים לבוא... להוציא איזשהו אקשן, לראות שהאקשן הזה קרה אצלנו בקונסולוג, ובשלב הבא, להחזיר את הרידוסר as is, לא לשנות שום דבר, לא לשנות את הסטייט. אז אני הולך שנייה לספרי את הסטור שלי, ומייצר new file שנקרא logger meta reducer. את זה נזכור. אני עושה פה export function. שנקרא logger meta reducer. מה הוא מקבל? הוא מקבל reducer מטייפ action reducer. action reducer, אם אתם לא מכירים, זה הטייפ של הרידוסר שאתם באמת עובדים איתו. אוקיי? מה הוא מקבל? הוא צריך לקבל שני דברים. אחד זה state, שזה בעצם האינטרפייס שהיינו עובדים איתו של ה-state. השני הוא מקבל את ה-app actions שהגדרנו. אוקיי? ומה הוא מחזיר? אם אמרנו שאנחנו לוקחים reducer ו... מחזירים רידוסר ומחזירים סטייט חדש, אבל מה הטייפ? אותו דבר, אקשן רידוסר. אנחנו לא רוצים בעצם להפריע לפלואו. אנחנו סך הכל מידלוור באמצע. אז לקחנו משהו והחזרנו בדיוק אותו. אפ אקשנס. אוקיי? בדרך מה אני רוצה לעשות? אני רוצה להחזיר פה פונקשן. הפונקשן הזה מה יקבל? אנחנו אגב, טייפסקריפט עוזר לנו פה מאוד. הוא יקבל סטייט מטייפ סטייט ויקבל אקשן מטייפ אפ אקשן. אז בואו נשים פה את state ו-action.
אוקיי? אני רוצה לעשות פה console log ל-action, ולהחזיר את פונקציית הרדוסר שלי, על מה? היא מקבלת state ו-action, על ה-state ו-action שלי. נכון? בואו נסדר קצת לינט. עכשיו, הדבר האחרון שיש לי לעשות, זה לרשום את המטה רדוסר הזה. אז... רגע, למי סכמטיקס של NGRX שינת החיים? די, נו, תרימו ידיים. אני לא עבדתי עם זה עד שלא היה סכמטיקס. כן, אתה צודק. נורוול באמת עשו שם אחלה עבודה עם סכמטיקס. כן, ויקטור סאפקין האגדי. אז אנחנו רוצים לבוא ולרשום בעצם את הלוגר מטה רדוסר שלנו, אוקיי? במערך המטה רדוסרס. שייצר עבורי, כל האפליקציה הזאת כתבתי עם סכמטיקס, אז לא כתבתי שום דבר בעצם שקשור לזה. בואו נלך לאפליקציה שלנו, וברגע שאני מתרפרש, אני כבר מקבל את האקשנים, אתם רואים בקונסול, מזכיר משהו אגב? מזכיר את ה-DevTools של Redux, נכון? כל אקשן שיוצא, אז קיבלתי פה ממש את כל האקשן, קיבלתי את הפיילוד, ואני בעצם יכול קצת לדבק את הדבר הזה. סבבה? פארט 1. בוא נעשה משהו יותר תוחכם, לוגר זה משעמם. בוא נעשה את ה-user preferences. כמה פעמים ביקשו ממכם לעשות איזשהו סרוויס כזה ששומר את העדפות של יוזרים? שלשום? ואתה עובד עם NGRX? עכשיו תשכנע אותם לעבור ל-NGRX והנה יש לך פתרון. יאללה, בוא נייצר new file, נקרא לו user preferences. אגב, ה-preferences אצלנו יהיה רק הקארט, כן? לא יהיה... האייטמים שאנחנו מביאים מהסרוויס, זה יהיה רק הקאר. אז יש לנו user preferences. אסור לעצור באמצע מילה כזאת. meta reducer. ואותו דבר, אז די יש לנו API דומה, אז אני אעשה אותו טיק טק. export function שיקרא user preferences meta reducer. מה הוא מקבל? מקבל reducer. שהטייפ שלו action reducer, הוא מקבל את אותו state ואת אותו up actions, ומה הוא מחזיר? אותו דבר. אז ה-API די ברור, יש לנו up actions, עד כאן. מעולה. אנחנו עוד פעם רוצים להחזיר איזשהו function שמקבל state, ו... מקבל אקשן, ועכשיו השאלה הגדולה מה אנחנו עושים. אז אמרנו נעבוד עם local storage כדי להקל את זה, בואו קודם כל נתפוס את ה-state ונחזיר אותו רק כדי להקל את החיים, אז אני מייצר פה next state, אוקיי? const next state, שמה שהוא עושה, הוא מפעיל את פונקציית, לא רדוס, הוא מפעיל את פונקציית הרדוסר, זה קשה להקליט בעמידה. כן. ומה שאנחנו עושים, אנחנו מחזירים את ה-next state, נכון? נסדר קצת לינט, ו-fix. יופי, אז יש לנו, בעצם לא עשינו כלום, קיבלנו את ה-next state, אנחנו שומרים אותו אצלנו, אנחנו לא רוצים לפגוע ב-next state שנחזיר. מה אנחנו כן רוצים לעשות? אנחנו רוצים עבור כל action שנעשה, משמע המטה רדוסר הזה הולך לרוץ עבור כל action שנעשה, עבור כל action, אנחנו רוצים לשמור את ה-state הזה ב-local storage. אז איך אני עושה את זה? local storage, בואו נגדיר פה שנייה איזשהו const state key, נעשה את זה קצת מסודר, הוא יהיה state, אוקיי? ועכשיו אני עושה local storage נקודה set item, מה אני מעביר פה? אני מעביר פה את state key, ו... את ה-next state, אבל מה? next state הוא object, local storage מקבל סטרינגים, תודה, ו-next state, עד כאן? מה עוד אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים לשלוף אותו גם, נכון? אנחנו רוצים כל פעם שה-state שלנו יהיה מעודכן, אז, אבל, אנחנו לא רוצים להריץ את הדבר הזה עבור כל אקשן, נכון? אנחנו רוצים לעשות את זה מתי? רק בהריצה הראשונה, בעלייה, בדיוק. אז בואו נשמור פה איזשהו let first run, שאני מאתחל אותו לטרו,
לא, לא. זה... לא, לא, לא. הלייפוקס, הלייפוקס הם באפקט, לא בזה. בסדר? אם אני בפרסטן, אוקיי? אם אני בריצה הראשונה שלי, מה שאני רוצה לעשות זה לבוא לשמור אותה, להוציא אותו מהלוקל סטורג', נכון? אז בואו נעשה אותו const state from storage. מה הוא שווה? local storage. כן, אבל אני רוצה לעשות לזה כבר JSON parse מראש. של local storage get item עם state key, או אם הסטייט הזה ריק, בהתחלה הרי בפעם הראשונה הוא יהיה ריק, אני רוצה לעשות את הדבר הזה, JSON parse על כל זה, על הכיפק. מה עוד חסר לי? רגע, אה. הכל טוב. מה עוד חסר לי? אה? נכון, first run שווה false. ו... לא, אין לי. יש פה הטעיות מהקהל, מכל מיני אנשים שכותבים בעיקר ריאקט. אז טוב, הדבר היחיד שאני רוצה לעשות, אני רוצה לעשות איזשהו מרג', פה אני אעבוד עם לודש כדי לחסוך את זה, אני בדרך כלל לא עובד עם לודש, אבל פה הרצאה מהירה, אז צריך לעשות כל מיני טריקים. בואו נעשה שנקסט דייט, נקסט דייט, נשתמש במרג' ונעשה לו רגע אימפורט. merge from load-fp. אני בעצם רוצה למזג את ה-next state שלי עם זה שקיבלתי מה-storage. אני לוקח את state from storage וממזג אותו עם next state. עכשיו פה אני משנה את, את ה-next state, אז אני אהפוך אותו ל-let מן הסתם. פה לא צריך יותר const. מגניב, מה הדבר האחרון שחסר לי? האמת ששום דבר. לא, זה יעבוד. אה, כן, הוא בתוך ה... כן, כן, כן. סבבה. טוב. מה עכשיו חסר לי? מה יקרה? מה יהיה לי ב-local storage? יהיה לי את כל הסטייט. כן? אני... בדיוק, אני רוצה לשמור רק... קיז מסוימים, אין צורך לשמור את כל ה... אני לא רוצה לשמור את הפאץ', אני לא רוצה לשמור כל מיני דברים אחרים, אז בואו נגדיר שנייה קיז ונשמור רק אותם. אז אני מגדיר פה איזשהו, אני מגדיר קיז שהוא מערך של סטרינגים, ומה שהוא יקבל, הוא יקבל את הקי של הקארט אייטמס. אז אני יכול ללכת שנייה לרידוסר שלי. ולראות איך קוראים לו, הוא נקרא שופינג קארט, אוקיי? אז אני רוצה לשמור את אפ שופינג קארט, ופה, לפני שאני שומר אותו, אז אני אגדיר פה state to save, אני לא חזק בניימינג, ונשתמש פה בפיק, שפיק היא גם מלודש, תודה, עושה את זה ידנית. ואני לוקח את הקיז, סליחה, את קיז, מ-next state. מגניב. וזהו. אה, ופה אני שומר כמובן את state to save. מה אתם אומרים, יעבוד? בואו נראה. אה, כמובן, לא רשמתי את הדבר הזה באפ מודול, אז זה לא יעבוד. אז בואו נוסיף אותו למערך המטה רידוסרס. אז אין לי רק את הלוגר מטה רידוסר, עכשיו יש לי גם את user preferences. meta reducer חכה שיתרפרש מדהים בואו נפתח שנייה את האפליקיישן שלנו נסתכל על הסטייט שלנו כרגע פתאום יש לנו כבר קי שנקרא אפ עם שופינג קארט ריק אם אני אוסיף משהו אתם רואים הוא נוסף לי גם ללוקל סטורג' אם אני אלך לקארט שלי
אז יש לי אותו באמת, שנייה דניאל, ושאני עושה ריפרש, אז יש לי אותו, עשיתי ריפרש. אפילו שזה לא נראה, עוד אחד. כן, כן, יש למעלה במקום הפאביקון, כן. במה, במה? Store in it action type? לא, זה בדיוק, זה לא חלק מה-API שלך. אתה יכול לעשות את זה אימפורט. בואו רגע, נדבר על זה בסוף. נעשה שאלות כזה בסוף, כי יש עוד כמה דברים לדבר עליהם. מה שעשינו עכשיו עובד, מגניב, יש לנו user preferences שהוא כביכול meta reducer, ממש middleware, service, תקראו לזה איך שאתם רוצים, רק יש לי בעיה עם זה. הבעיה עם זה שאני כרגע coupled למימוש מסוים. מחר בבוקר אני רוצה לבוא ולממש את זה מעל סרוויס, אני צריך לבוא ולהחליף את כל המטה רידוסרים שלי, נכון? וזה קצת פחות כיף. אז מה שאני רוצה לעשות, איך אני יכול לתקן את זה? להעביר את ה-local storage לתוך סרוויס, נכון? ולבוא להזריק לפה את הסרוויס. מה הבעיה פה? זה לא קלאס. אין לי באמת פה DI של Angular, נכון? אז בואו נייצר שנייה את הסרוויס, ואחרי זה נראה איך אנחנו מתגברים על, על המכשול הזה. User Preferences. אז אני מייצר על ידי ה-CLI איזשהו סרוויס. מה צריך להיות בסרוויס הזה? צריך להיות לי את ה-State Key, שהוא State, וצריך להיות לי שתי מתודות. מה שתי המתודות? Get. get state, מה היא עושה? return מ-local storage, כן, json parse של local storage get this state key, נכון? והשנייה, set state שמקבלת state מ-type any, כי אנחנו לא יודעים מה הוא יהיה, ומה היא עושה? בדיוק עושה local storage, set item, this state key, json stringify, על ה-state. מגניב. יש לנו את הסרוויס. הבעיה בסרוויס הזה, כמו שאמרנו, אנחנו לא יודעים איך להזריק אותו. יש דרך להזריק אותו, וזה על ידי שימוש ב-injection tokens. זוכרים injection tokens? מי היה בהרצאה שלי על injection tokens? מעולה. אז יאללה, מי שאלו תשלימו. אז אני עושה provide ל-injection token שנקרא meta reducers, שהוא מגיע מ-NGRX, אוקיי? אני אעשה פה בהמשך use factory מסוים, אבל לפני שאני אעשה use factory, אני אגדיר depths. depths זה ה-dependencies של ה-factory הזה, אוקיי? מה יהיה ה-dependency שלי? הסרוויס. אז בואו נזריק פה את user preferences service, נגדיר פה איזשהו factory שתכף אני הולך להגדיר אותו. בואו נעשה את הפקטורי הזה, אני אעשה פה export function שיקרא נגיד get meta reducers. מה הוא עושה? מה הוא מקבל? הוא מקבל את הדיפנדנסי שלו, הוא מקבל את user preferences service מ-type user preferences service, אוקיי? ומה שהוא עושה, הוא מחזיר מערך של user preferences meta reducers. סבבה? אבל אני לא רק מחזיר אותו, אני מחזיר אותו עם הדיפנדנסי שהוא קיבל. אז אני יכול פשוט לשלוח את ה-user preferences שהעברתי כדיפנדנסי, ממש למתודה. אבל המתודה שלנו עכשיו צועקת עלינו. למה? כי היא מצפה לקבל reducer, ומה היא עושה? היא מקבלת סרוויס. מה אני יכול לעשות? אני יכול לעטוף את זה בעוד function. אז בואו נעשה פה export function, רגע. בואו נעשה return function, אוקיי? ופה אנחנו נעביר user preferences service. יכלתי לבחור שם יותר טוב, לא? user preferences service, ואני אקנן את הכל פה בפנים. אפשר לי עוד דבר אחד לעשות, ללכת לאפ מודול,
נכון? ולהזריק את הפקטורי הזה. קודם כל, ברגע שהזרקתי את זה דרך פקטורי, אני כבר לא צריך להעביר את זה במערך. סליחה, ברגע שמימשתי, עשיתי provide ל-injection token הזה, אני כבר לא צריך להעביר אותו משם. מה שאני אעביר פה זה את get meta reducers factory. נכון? עושה לפופסיק. מה אני יכול לעשות עכשיו? אני יכול ללכת ממש ל-meta reducer שלי, ואת מה אני יכול להעיף? את כל ה-local storage. אז בואו נעשה, הדבר הזה, במקום state from storage, אני יכול לעשות user preferences service, נקודה, get state, ואת ה-save, רגע, כן, פה אני פשוט יכול לעשות user preferences, נקודה, set state, עם state to save, נכון? מגניב, ואני יכול להרוג מפה את הקי, כי אני כבר לא משתמש בו. מה עשיתי? בעצם ביטלתי את התלות שלי ב-local storage. אני יכול מחר לבוא, להחליף את המימוש הזה ל-HTTP client, למה שאני ארצה, זה עדיין עובד. אבל מה? הזרקתי את הסרוויס הזה מבחוץ. אז ראינו פה שני דברים. אחד, איך אנחנו יכולים לבוא ובעצם להזריק לפונקציות dependencies, אפילו שאין לנו DI, והשני, איך אנחנו באים ועושים מימוש טיפה יותר טוב למטה רידוסר. אוקיי? שהוא לא coupled ל-local storage או למשהו אחר. מגניב. דבר אחרון שאני רוצה להראות זה גם את הקיז האלה, אני רוצה שזה יהיה נשלט מבחוץ, אני רוצה שהמטה רידוסר שלי יהיה איזשהו קופסה שחורה שאף אחד לא נוגע בה, אולי אני ביום מן הימים יבוא ויארוז את זה אפילו באיזשהו פקאג', אני רוצה שזה יהיה גם יוכרז מבחוץ, אוקיי? אז את הקיז הזה אני רגע הולך תכף לממש, מה אני עושה? אני חוזר לאפ מודול שלי, ואני מגדיר פה injection token משלי, אוקיי? אז אני מגדיר פה user, קרא לזה user preference, טוב נו, preferences keys, user preferences keys, מה הטייפ יהיה? הטייפ יהיה injection token, מטייפ string array, אוקיי? והוא שווה ל-new. export const, זה יעזור. New injection token string array, וצריך לתת פה את הדיסקריפשן של מה שהולך לעשות את ה-injection token הזה, אז אנחנו אומרים שזה יהיה user preferences keys, אוקיי? עכשיו אני רוצה לבוא ולהזריק את הדבר הזה גם לסרוויס. אז ראינו שאנחנו יכולים להעביר אותו ב-dependencies, נכון? אז אני יכול לבוא ולהעביר פה את user preferences keys k-injection token, ומעבר לזה אני גם יכול לבוא ולהזריק לו איזשהו value. אז אני יכול לעשות פה provide ל user preferences keys, ואני אעביר פה use value, נעיף את ההלפר הזה, use value, מה אני אשים ב-value? בדיוק את זה. את קיז פה אפשר להרוג, נכון? אבל עדיין לא סיימנו. צריך להוסיף את זה בדיוק לפקטורי. הפקטורי עכשיו לא מקבל רק user preferences, מה עוד מקבל? מקבל קיז שהוא מטייפ string array, ועכשיו אנחנו יכולים להעביר פה את קיז גם. צריך לחזור לפונקציית המטה רידוסר שלנו ולהוסיף לה את קיז. ועקרונית סיימנו, לא? רק להוסיף פה נקודה פסיק, ללינט. בוא נראה שזה עדיין עובד, נמחק את ה... פקטורי. כן כתוב. לא צריך. לא צריך, הוא מוזרק על ידי המטה רידוסר. טוב, אז יש לי עכשיו, עוד פעם, אני באותה אפליקציה, יכול להוסיף דברים לקארט, לדעתי אגב, הוא איפס לי את זה הקודם, אבל לא משנה,
הוספתי כל מיני דברים לקארט, נכנס, אין פה איזושהי בדיקה שבודקת עם קארט כבר, אם הייתם בתוך הקארט, אבל בגדול, עשיתי את כל זה, הכל עובד, יש לי user preferences עם NGRX meta reducers, אני יכול לבוא ולרפרש את האפליקציה שלי, אני אעשה רפרש, אתם תראו זה עדיין עובד, יש לי את הדברים מהסטור, אני אגב לא מחזיק פה את הכל, אני מחזיק פה רק את השופינג קארט, אתם יכולים לראות, יש לנו רק את השופינג קארט, וזהו, זה כמה הטול הזה עוצמתי. נעשה סיכום קצר, אז מה ראינו? ראינו כמה דברים, ראינו קודם כל, מה זה NGRX Meta Reducers, כמידלוורים, למה הם חשובים, איך אנחנו יכולים בעצם לממש איתם כל מיני דברים כמו לוגר או יוזר פרפרנסס שאנחנו רוצים לשמור, ראינו איך אנחנו יכולים לבוא ולהזריק dependencies לפונקשנס על ידי שימוש ב-injection tokens ו-dependencies, וראינו איך אנחנו יכולים גם לייצר injection tokens משלנו, ובעצם לבוא ולהעביר עוד dependencies לפונקשן שלנו. שנייה רגע. האמת שתכף סיימתי אז אפשר לשאול שאלות. רגע, קרדיט קטן לאיתי, קונטריביוטר ב-NGRX, שעזר לי מאוד בהכנת ההרצאה הזאת. ועשה פול ריקווסט לא קטן, במיוחד בדבר הזה, על איך שזה עובד בפיצ'ר מודולס. מי שמעוניין יכול לדבר איתו, יספר לכם קצת יותר. בואו נעצור את זה ואפשר מלא.